שלום, חברים, אני עוד פרק של בופר דוד, ואנחנו בסבנאוטיקה. והחלטתי שבאמת הגיע הזמן שיהיה לי כבר בית חוץ מהדבר הזה המכוער, כי אין פה מקום, אני רוצה לשים טלוויזיה, ספות, אתם יודעים, דברים של בית נורמלי. אז מה שאנחנו הולכים לעשות, זהו, יש לי מלא כאלה, מלא אוכל. מבושלים? לא מבושלים, נכון? כדאי לי לא לבשל אותם נראה לי. נגיד, עכשיו אני אוכל את זה, שזה מלא לי הרבה. יש לי גם מים, אני מסודר. טוב, אז ככה, אני רוצה להכין בית. הסתכלתי קצת בוויקי וכאלה, ובשביל להכין בית אני צריך את זה, Habitat Builder. Fabricates habitat compartments and appliances from raw materials. אוקיי. אז מה שאני צריך זה בטרי שיש לי כבר בקומפיוטר צ'יפ. אני יכול להשתמש בבטרי שהוא ריק בשביל זה, ואני חייב, יש לי שתי מלאים, אני לא רוצה להשתמש בהם, למרות שהבטרי זה עליהם היו כדי לחקור. אבל אם אני יכול לבנות בית עכשיו אז עדיף לי, ואז אני אחקור עם הצוללת שאני אבנה לעצמי. אני פה, אין פה מקום, אין מקום ללכת, אתם מבינים? אני צריך, וואי, אני לוחץ אסקייפ עדיין. אני צריך בית. טוב, אין כלום, אין מקום. טוב, לא משנה, אני אשים משהו אצלי באינבנטורי. סתם. כדי לשים פה את ה... אני רוצה להשאיר את עצמי... אוי, עוד פעם. אני רוצה להשאיר אצלי את הסוללה הריקה, ואז שאני אלך לפרסונל טולס, ואני אסתכל בביטה... אה, עדיין, אני יכול להשתמש בסוללה הריקה. עכשיו אני צריך קומפיוטר צ'יפ. קומפיוטר צ'יפ. זה נמצא באלקטרוניקס, פה. בשביל זה אני צריך Table Coral Sample, יש לי כאלה. סילבר אור וקוורץ, אני לא יודע אם יש לי סילבר אור, בוא נראה. קוורץ יש לי בטוח, או יש לי סילבר אור. וקומון קורל סמפל 2, זאת אומרת שיש לי הכל כבר בשביל. קומון קורל סמפל, רגע, טייבל או קומון? נראה לי זה היה טייבל. טייבל יש לי יותר מקומון. בוא נשאיר פה את הקומון. בוא נראה. אני צריך אלקטרוניקס, או, אני יכול להכין, מצוין. עכשיו אני יכול ללכת לטולס, והופה, עם זה נעשה לעצמנו בית. The builder is designed to construct habitat compatible of withstanding. לא נותן לי לקרוא, מעצבן. כמו בפרק ההוא שהיה, שרק כשערכתי אותו הבנתי שהיה כתוב שכל מי שהיה איתי ב... בצוות נאכל. טוב, אני צריך את זה. לא? אוקיי. איך משתמשים בזה? או, אוקיי. כפתור ימני בעכבר ומופיע הדברים האלה. פאוור. הופה. אוקיי, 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 אוקיי. עכשיו אנחנו טוקינג ביזנס. צריך טיטניום בשביל הדברים האלה. איך יוצאים מזה? אסקייפ. בשביל זה צריך אסקייפ, בשביל המניו צריך תו, זה מאוד מבלבל. יש לנו מלא טיטניום, אנחנו הולכים להכין מזה בית. אוקיי, נראה לי צריך לרדת ואז למטה. נעשה את זה פה? אני לא יודע. לא יודע איפה זה, מקום טוב. אמרו לי בתגובות שהביצה הזאת שאספתי זה של המפלצות האלה ש... שמפליצים פיצוצים. טוב, בואו נראה. קורידור. אני צריך להתחיל מקורידור? לא. ממה אני צריך להתחיל? ורטיקל קונקטור. או, או, אוקיי, זה נתקע. או, אוקיי, זה החליט לעבוד. אני מחבר אותו לפה אולי? איך אני אמור להשתמש בזה? רגע, יצרתי את זה? אני לא רוצה... אמרו לי מלא גם לעשות מכלי גז וכאלה, אני אעשה את זה אחרי זה. איך משתמשים בזה? כאילו, מה אני אמור לעשות? אוקיי, האץ', זה צריך כדי להיכנס לבסיס. אבל צריך כאילו להיות בטח משהו ראשוני שאני צריך לשים. טוב, זה דברים, זה הדברים שיש לי בספינה. יש לי פה מדיקל קיט פבריקייטור, אולי אני יכול לשים מלא כאלה? יש פה שלטים גם עם קופר וויירוס. טוב, בוא נראה.
multi-purpose room, אולי להתחיל מזה, הנה זה נותן לי לשים את זה. עכשיו איפה אני רוצה לשים את זה? אני אשים את זה פה, לא נמוך מדי. קטע שזה נראה כזה קצת תקוע באדמה, אני לא רוצה שזה יהיה תקוע באדמה. עכשיו אולי זה בסדר שזה ככה, אני לא יודע. בוא נראה. אוקיי, אוקיי, אני עשיתי עכשיו כדי לבנות left mouse, כתוב. אוקיי, לחצתי על right במקום על left. וואו, זה בונה את זה, איזה מגניב. הופה, אבל אין לו דלת, אי אפשר להיכנס לפה. כאילו אני יכול לבנות כזה, אבל אם אני לא בונה דלת אז אני יכול כאילו, לא, אני לא יכול להיכנס. אוקיי, יש לנו את ה... זה לא בית, זה רגע, דלת, יש פה דלתות, הנה זה. אבל חסר לי משהו כדי... היה כתוב, רגע, בוא ננשום. מה אני צריך בשביל דלת? סיליקון רובר. איך עושים סיליקון רובר? מהצמחים האלה. אני לא זוכר אם יש לי אותם. בוא נראה. סיליקון רובר. רגע, סיליקון רובר. רגע, אני זוכר ששמרתי לעצמי איזה סיליקון רובר איפשהו. דיהדרישן, דיהדרישן. הופה. אני תמיד מוכן להכל. היה לי פה מוכן הדבר הזה, או שלא, או שלא היה לי מוכן. בוא נראה, אני צריך סיליקון רובר, עושים עם קריפווין סיד קלאסטר. אני צריך את הסיד, את זה אין לי. טוב, יאללה, בוא נלך למצוא אותם. מה אמר לחזור? טוב, אני אעשה לעצמי בייס גדול כזה. אני יודע שיש כאלה שעושים גם ליד האי כזה, שזה יוצא מעל האי, וזה גם מגניב, אני רוצה לעשות גם כזה. אבל אני עוד לא מצאתי את האי, ו... נראה לי כדי למצוא את האי צריך ללכת רחוק, אז צריך את הצוללת האי הגדולה, יש צוללת ענקית כזאת. נראה, זה... יש לנו עוד לאן להתקדם במשחק הזה. מה... איבדתי את עצמי, אוקיי, אני יודע. סיליקון רובר, בוא נעשה 1, 2 וזהו, לא? כן, 2 כל אחד. בוא נראה אם אני מצליח עכשיו לעשות דלת. דלת זה זה. לא, זה לא נותן לי לעשות דלת, למה? יש לי טיטניום ויש לי סיליקון רובר. אולי צריך לשים לו קורידור? אני לא יודע. נגיד אני שם לו ככה קורידור, אני בונה את זה, ואז אני שם לו... אני צריך טיטניום עכשיו, שיגעו אותי. טיטניום זה למזלנו משהו שדי קל להשיג. בוא נראה פה, יש לי מלא טיטניום, מלא. אני הולך להשתמש בהרבה אני חושב בשביל הבית הזה. עכשיו בוא נראה אם זה נותן לי לשים. אבל דפק, איך שמים את זה? איך אני אמור לשים את זה? יש פה ווינדו, נותנים ווינדו, זה חלון, אבל שמתי את זה? לא, לא שמתי את זה. needed to enter base. אוקיי, זה מה שאני צריך כדי להיכנס. אוקיי, בוא נשים את זה פה. אז מה זה הדלת הזאת? דפק? מה הבעיה של זה? אני צריך להחליף לסוללה או משהו? לא, זה לא נראה. למה? תבנה לי את זה! הלו? מה קורה כאן? זה לא בונה. turn left, right. למה זה הפסיק לבנות לי? רק אני צריך חומרים? לא, זה לא נראה לי. ככה אני יכול להרוס את זה, ככה אני בונה, אבל זה מפסיק. אולי זה מקום לא טוב? לא נראה לי. אז בוא ננסה לשים את זה במקום אחר.
אה, כי אני צריך גלאס, אוקיי. גלאס מכינים, אוקיי, זה נותן לי, אם אין לי את החומרים, זה נותן לי לשים ולבנות עד לאחוז מסוים. שזה קצת מוזר אם אתם שואלים אותי, כאילו, עדיף שזה לא ייתן לי לבנות בכלל, אבל אוקיי. רגע, אני יצרתי גלאס בטעות פעם אחת. אני זוכר שיצרתי בטעות גלאס. הנה גלאס, יש לי שתיים אפילו. בוא נראה, אולי אני אוכל לעשות חלון ככה יפה. בוא נראה עכשיו. או, עכשיו זה נותן לי. איך אני נכנס? הופה! יש לי בית! יש לי בית משלי! רגע, זה נמוך לי מדי, איך אני אעשה אותו יותר גבוה? טוב, בוא נראה. אוקיי. לעשות גלאס קורידור, איזה מגניב! יאללה, אני מת על המשחק הזה. טוב, בוא נראה. בוא נעשה גלאס קורידור, אני חייב. רגע, מה צריך בשביל זה? צריך שתי גלאס, ואין לי שתי גלאס. איך מכינים גלאס? בוא נבדוק. אני חייב גלאס קורידור, מה? לראות את הכל מבחוץ, זה חובה. לא, רגע. גלאס קורידור, איך מגיעים? אמרנו, אני צריך גלאס. גלאס, מכינים מקוורץ, יש לי קוורץ, יש לי הרבה קוורץ. הוא איפשהו. היה לי הרבה קוורץ לפחות. דרך אגב, את הטיבות אני כבר אעביר לשם. הנה, יש לי פה קוורץ. אני יכול... אני לא יכול להוריד את זה מפה, כי אני לא רוצה שזה יהיה כאן. לא, לא משנה. בוא נעשה גלאס. תביא לי את הגלאס. דפק. לא התחלתי לזוז, לא הצלחתי לזוז עם העכבר בגלל שהייתי בתוך הזה. אני יכול לזוז כאילו ככה, אבל לא עם העכבר. טוב. גלאס קורידור. זה יותר טוב מחלון, כי זה גלאס קורידור. לסובב זה עם... הנה, Q ו-E. איזה מגניב! אני מת על זה. בוא נעשה את זה לשם, עדיף. רגע, אני יכול להוריד נגיד את הדלת מפה, כי אני לא רוצה אותו פה. אוקיי, אני יכול להוריד את זה. זה מביא לי את הדברים גם. זה טוב. טוב מאוד. אני רוצה לשים את הדלת שלי במקום אחר. הכל לנשום, כן. יכול לשים את הדלת מלמעלה? לא. אוקיי, נגיד אני רוצה לשים פה את הדלת, למרות שיש פה מלא חול, אבל אפשר לחפור, לא נורא. אוקיי. עכשיו, אני רוצה לשים את זה פה, בהמשך לפה. זה נותן לי? כן. יואו, איזה מגניב. זה לא ייפול לי, נכון? שלא ייפול לי פה. טוב, רגע. ננשום? כן, כן, אמרג'נסי. רגע, בוא נחזיק כלום ביד ונחפור פה טיפה. זה כיף שאפשר לחפור ככה. נוריד פה את כל ה... טיפה קשה לחפור, אבל אפשר. אני רוצה שיהיה לי כניסה יפה כזאת. נשים פה את כל אלה של הקרפטים, הכל פה, אני כבר לא אכנס שם למעלה, אין לי סיבה. נביא לפה גם את התיבות, יהיה מגניב. כן, כן, הנה, אני נכנס. אין לי פה אוקסיג'ן, וואט דה פאק? למה אין לי אוקסיג'ן? אולי אני צריך איזה משהו בשביל זה? פאוור? אני יכול לבנות סולאר פאנלס. ואז אני יכול לחבר את זה, אני מניח, לאנשהו? למה אני חמצן בתוך הזה? אולי אני צריך שיהיה איזה... אולי אני צריך ורטיקל קונקטור כזה. אבל לאן? רגע, אני סתם שם את זה, כאילו. מקסימום נוריד את זה. אבל עכשיו כאילו נכנס לי מים לפה? לא, זה חסום. רגע, בוא נראה, מה עוד אני צריך בשביל הוורטיקל קונקטור? רק טיטניום. כאילו אם אני יכול שעם זה ייכנס אוויר אז מצוין, שלא אסתבך יותר מדי. טיטניום. ואני צריך עוד אחד נראה לי, יספיק? לא, לא יספיק. כאילו זה בול על הגבול כאן. אוקיי, עכשיו כאילו נכנס אוויר, איך זה הולך? אני צריך עוד טיטניום, דפק. צריך מלא טיטניום, רגע בוא נראה. מה, אני נכנס עכשיו?
עדיין יורד לי הזה, כאילו. כאילו זה לא עזר בכלום הדבר הזה, למה עשיתי את זה? טוב, בוא נצא וננשום כמו בן אדם. למרות שזה, כאילו, הרעיון שלי מגניב, כאילו, נתחבר החוצה ויש אוויר, אבל... אבל לא. כאילו, זה לא... במשחק כנראה זה לא הגיוני. מסי קורידור, reinforcement, increase, בלה בלה בלה, power. יש פה וואל לוקר, לוקר, פאבריקייטור, אקווריום. מה צריך אקווריום כשאני בתוך ים? קומוניקיישן, בלה בלה בלה, וואל לוקר. יש לי פה, טוב, אין לי פה כלום. למה זה לא עובד אחר הזה שעשיתי פה? טוב, אני פשוט אבדוק איך עושים את זה. אוקיי, אז מסתבר שאני פשוט צריך... אני פשוט צריך להביא לו כאילו פאוור לכל הבסיס שלי, ואז אני יכול לנשום. אני יכול לעשות את הסולר פאנלס, אלא אני לא יודע איך לחבר אותם כל כך. בוא נראה אם אני צריך טיטניום, אני יכול להשיג בקוורץ. קוורץ אני גם יכול להשיג, זה לא בעיה. פשוט צריך לצאת לסיור קטן. יש לנו את הדבר הזה, אז נעשה זריז. קוורץ. קוורץ היה לנו מלא. בוא ניקח את זה. אם אני כבר זה, נהפוך לטיטניום וקוורץ היה מלא כזה על הרצפה, בכל מקום היה קוורץ. זה קצת מעצבן, אני לא אמצא את זה, הנה יש פה קוורץ. ניקח עוד טיפה קוורץ. לנשום, לנשום, לנשום. טוב, נראה לי יש לי מספיק. אני רק אהפוך את זה לטיטניום אצלי ב... אז רגע, בדקתי ויש איזה צינור כזה שכן מביא לך אוויר. הדבר הזה לא יודע למה הוא משמש, לא הסתכלתי, אבל לא יודע למה הוא, כאילו, אם יש צינור יותר קטן שכן מביא לי אוויר, אז למה זה לא מביא לי אוויר? קצת מוזר ולא לא מוסבר כל כך, כזה לא מובן, אבל לא יודע. זה טיטניום, למרות שיש לי, אני סתם עושה את זה. גלאס... עוד פעם הדיהידריישן? אין לי מים, נכון? שיט. טוב, יש לי סול דפוסיט, ומוד אני צריך. בוא נעזוב את הדבר הזה רגע, כי... אני מבזבז לו סוללה. היי! לא, רגע, זה היה לנו. לא יודע, ראיתי את זה עכשיו, חשבתי זה חדש. אני צריך בליץ', common coral sample, זה גם יש לי. אוקיי, אני לא אמור לדאוג יותר מדי. common coral sample, היה לי פה... אני שמתי את זה פה באיזושהי... הנה. שם אחד באחד, זהו. תכף אני אבדוק את הדברים האלה, או בפרק הבא, שאני יכול לנשום איתם יותר מתחת המים. כרגע זה לא משהו דחוף לי. הנה בליץ'. אבל אני צריך לבדוק את הדרך השנייה לעשות מים. את זה, filtered water, אני צריך airsack. airsack, אני הבנתי שזה בכלל חיה, אז אני אבדוק את זה. לא, כרגע זה לא משהו דחוף לי. דרך אגב, אני גם אוכל דג. אז אם אני כבר פה, נבשל אחד מהם. נראה לי כשהם חיים אז הם לא נרקבים? כן, כנראה שלא. אוקיי, אכלתי. עכשיו... מה באתי לעשות? זה סולר פאנל. בוא נראה, אני יכול לשים אותו פה ככה על הזה? הנה, אני יכול. לשים אותו פה באמצע כזה, מגניב. שבאמצע זה יפריע לי אחרי זה. נשים אותו בצד, ואני ארצה כמה. אני בונה את זה קצת לאט. אוקיי, אז יש לי עכשיו... Base Power Restored! ייי, זה פועל! הופה! איזה מגניב! יש לי בית. יש לי בית והוא מדבר אליי. חלומו של כל אדם. פאוור 7 מתוך 50, וואו, אני צריך מלא כאלה, אני מבין. זה מרחף ואני לא אוהב את זה. אז רגע, אז בלילה אין לי פאוור כאילו? ככה זה עובד? כי יש לי את החרא הזה שבניתי בטעות. צריך להיות פה למעלה. דרך אגב, למה עשיתי את ה... סיליקון רבר זה היה בשביל זה, לא? אני יכול לשים את זה איפשהו בכלל? אני עוד לא הבנתי איך זה עובד. לא. טוב, בסדר, יש לנו סיליקון ראבר, זה לא משהו נוראי. זה משהו טוב דווקא.
יכולים לתקוף לי את הבסיס שיש לי reinforcements? אוקיי, נגיד אני יכול לשים window פה? כן, אני יכול. גלאס, אין לי גלאס, אבל אני יכול להכין, נכון? יש לי קוורץ, אני צריך עוד קוורץ, בוא ניקח עוד קוורץ, יש פה מלא. הנה, רואים? ישר יוצא? קוורץ. ניקח עוד קוורץ. וואו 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 וואו, דרופס. קוורץ. איפה אתה? אני צריך אותך. הנה, שתיים. לא, אחד. שתיים או אחד? לא, אחד. וואו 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 וואו, כן, כן, אמרג'נסי. כשאני לוחץ ספייס אז זה עולה כזה לאט, אבל כשאני מסתכל למעלה ו... זה יותר מהר. אני לא יודע למה. אני רואה כי אני משתמש בדבר הזה. הנה עוד קוורץ. רגע, זה האירסק נראה לי? יכול להיות? הנה, כן, זה האירסק. אז עם זה אני יכול לעשות מים. בוא נבדוק את זה ככה על הדרך. נעלה. טוב, יש לי קוורץ וארסק שהעסקתי, אז עכשיו... לא, אני לא רוצה קוק. הנה. בוא נראה. סתם שיהיה לי מים, בוא נראה כמה זה. יצרתי בקבוק מדג. רק במשחק הזה. פילטרד וואטר מביא 20. נראה לי השני מביא 40, יכול להיות? טוב, זה נחמד. כי זה יותר קל להכין, אתה פשוט תופס דג וזהו. טוב, אמרנו אני צריך גלאס, נכון? בוא נכין... נכין 2 נגיד? כי אני צריך 2 נראה לי בשביל חלון? טוב, זה גם היה לי רק ל-2 אז... נראה אם הייתי רוצה יותר, אין לי מספיק. טוב, הזבזתי מלא חומרים על, על הבית הזה. כאילו, אני שמח, כי היה לי... אופס, לא. היה לי מלא חומרים סתם מבוזבזים אצלי באינבנטורי. זה אני אשים פה. זה נראה לי לא השתמשתי בזה. אולי לי רסיפי אחד? טוב, איפה החלון? אני שמתי פה איפשהו חלון. דרך אגב, אני אעשה עוד כאלה תכף. הנה, יש עוד דרך ליצור אנרגיה? מעניין אותי. איזה יופי, רואים את הבית מבפנים? מה זה? דפק? זה נשבר לי, מה זה? למה? למה זה נשבר? לחץ גבוה מדי? לא יודע. לא, זה מתפלל לי במים, הבית שלי! מה אתם עושים לו? עזבו לי את הבית! מה, אני צריך ככה כל שנייה לתקן אותו? לא, חייב להיות... משהו שעשיתי לא טוב. מה? פשוט חוזר כאילו לבן? רגע, רגע, אל תתמלא במים. הנה, זה מוריד את המים. אבל למה? למה זה קרה כאילו? מלכתחילה, אני לא מבין. אולי אני צריך פאוור כאילו... לא יודע. הם פה שבור, משום מה. אוקיי. לא, לא עוד פעם. לא, לא, יש משהו שבטוח עשיתי לא טוב, שבגלל זה זה... זה נשבר. זה פשוט חוזר לבד. לא, הבית שלי. השקעתי בו. רגע, אל תישבר. טוב, אני פשוט אבדוק למה זה קורה ונראה מה, איך אני פותר את הבעיה הקטנה הזאת שפשוט הבית שלי מתמלא במים. אוקיי, אז מסתבר שאני צריך reinforcement panels בשביל לחזק את, את הדבר הזה, כי יש, כי שמתי את זה למטה כאילו מדי, אז הלחץ גבוה, משהו כזה, אבל למרות שזה לא למטה, אז אני לא מבין למה הלחץ מים כזה גבוה. זה לא כזה נמוך, אבל אוקיי, נזרום עם זה ונראה, היינו צריכים ליטיום היה כתוב, בוא נראה, ליטיום, ליטיום, לא מופיע לי פה, מופיע לי פה, לא, לא מופיע לי פה, אבל זה חדש, לא ראיתי את זה, ליטיום, ליטיום ראינו, ליטיום, למה אני לא רואה ליטיום? לא רואה ליטיום. נבדוק. אוקיי, אז ליטיום זה משהו שמוצאים בטבע, אז אולי כבר יש לי את זה? לא נראה לי, לא ראיתי את זה אף פעם. אפשר למצוא את זה כאילו
באבנים כאלה, באבנים הקטנות האלה שמוצאים בהם את החומרים כאילו. אבל לא, אין לי ליתיום. טוב, נלך לחפש ליתיום. רגע, דרך אגב, הדבר הזה נשאר לו 2% סוללה. בוא ניקח סוללות, יש לי 2. ככה נחפש ליתיום. אוקיי, נעשה ככה. אוקיי, ליתיום היה כתוב שזה דומה לקוורץ, שזה קטן אז קשה למצוא את זה, אבל ננסה. וואו וואו וואו, נראה לי יש פה את הדג המפחיד הזה, הקראש. בוא נצא מפה. אני צריך לנשום, אני לא רואה כלום. רגע, דפק, איפה היציאה כאן? רגע, רגע, הנה אני יוצא, אני יוצא. 3 שניות. וואו, לא רואים כלום, מה זה? אני שומע את הדג. מה זה? גולד, וואו. רגע, מתי זה קרה? מתי יש לי גולד? אולי פה, אם מוצאים אותם רק במערות? סילבר, מוזר. מה זה הדגים האלה? למה אני לא יכול לתפוס אותם? לא מזיקים לי. אז טיטניום, מה זה? אני שומע פה דברים מפחידים. אבל אישית, איך הם הגיעו לפה? הם לא היו פה קודם. שאני פשוט מתרחק יותר ואני לא שם לב. אני מנסה לעלות בזה, אני חייב משהו לחמצן. גולד, עוד פעם גולד. אבל אין לי שום רסיפי שדורש לי גולד. סילבר. מה זה? איפה זה? רגע, סילבר, לא, אני צריך ליתיום. אין לי ליתיום. סילבר, לא. זה לא נותן לי את מה שאני צריך, אולי אני לא מוצא את זה פשוט במערות האלה. יש פוד כזה, בוא ניקח אותו, נשים אותו באקווריום שלי. לא צריך. האינוונטורי שלי מפוצץ בדברים. מה זה? סול דפוסיט. לא, אני לא צריך סול דפוסיט. אני דרך אגב צריך ללכת לשים דברים בטבעה כי אין לי מקום. טוב, למזלי אני מהיר עם הדבר הזה. או הבייס שלי פה נראה לי מרוסק לגמרי. כן, תסתכלו מה זה, תראו מה זה. פשוט מלא במים. אני פשוט צריך לחזק אותו, מוזר. כאילו, למה אי אפשר לעשות בייס בלי לחזק אותו אם הוא בגובה נורמלי? לא, לא, מה אני עושה פה? אני צריך לשים את זה פה. אוקיי, יש לי סילבר אור מלא שאני לא צריך, סל דפוסיט אני לא צריך, בטח אם אני אשאיר אצלי סיליקון ראבר אני לא צריך, גולד, יש לי גולד ואני לא יודע מה לעשות איתו. ונשים פה שיטה הדבר הזה. אוקיי, נמשיך לחפש את ה... ליתיום. פשוט נשבור אבנים עד שזה יצא, או שנמצא את זה ככה ב... בטבעי. ליתיום. או כמה דגים. דגים שעוברים דרך קירות. יש פה מוזיקה מפחידה. אני לא מרגיש בנוח עם זה. כן, כן. רגע, לא נשמתי עד הסוף. וואו, זה נגמר מהר הפאוור של הדבר הזה. דפק? שמעתם? הולי שיט, מה זה? היי, הבנים מרחפות. מה זה? דפק? ראיתי תמונות של זה, אבל... פשוט קשה למצוא אותו. מה הוא עושה פה? זה אחד היצורים כאילו הגדולים במשחק. אני מלא. רגע, רגע, אני יכול להרוג אותו או משהו? נראה לי הוא לא עושה שום דבר. וואי, קח אותי איתך. זה כמו מונית. לא, אני לא יכול לעלות עליו.
אם עלה, איזה מכוער. יכול להרוג אותו? כאילו אני לא בטוח שאני רוצה לפצוע אותו, אבל יש לו פנים בכלל? עלה, איזה מכוער זה. אומר אני אעלה, נגמר לי הפאוור בדבר הזה. תכף אני אחליף לסוללה. איפה אני? איפה? התרחקתי טיפה ו... כבר מוצא דברים מוזרים כאלה. אני... מה אתם אומרים? לתת לו איזה... חתך קטן? עוד... דפק, נתקע. הוא לא עושה כלום, פשוט נותן לי להרביץ לו. לא נראה לי זה אפשרי בכלל להרוג אותו, כאילו. אולי צריך מיליון מכות. הוא פונה אליי. נראה לי הוא עצבני כי דקרתי אותו. הלו, הוא הולך, הוא לא אכפת לו. בסדר, אני... חתכת אותי, מה אכפת לי? וואו, הנה פה זה ה... זה שלו? אוקיי, היה להם להכיר. אין לי מה לעשות איתו כל כך, כאילו, זה חבל. הייתי רוצה לרכוב עליו או משהו, אבל... אבל אוקיי, לפחות פגשנו יצור ענק ראשון. הוא בא אליי, כאילו? אתה בא אליי? פשוט סתם מסתובב פה באזור. איזה מכוער הוא! היא מלא. מה זה היה? דפק. דג נשך אותי. רגע, בוא נחליף את הסוללה לדבר הזה. יש לי... טוב, אין לי מה לעשות איתו. היה נעים. יאללה ביי, אני מחפש את הזה שלי. קוורץ, אני לא צריך קוורץ, יש מלא קוורץ. בוא נראה. למה פתאום קשה לי לשבור את זה? אולי כי אני מחזיק את הזה בים. עוד פעם עם הגול? לא, מביאים לי דברים, והיו פה אבנים מרחפות כאלה. עד כדי כך קשה למצוא ליתיום? סילבר. כן, אני עולה. היה מוזר כזה, פתאום שמעתי... כמו של גודזילה, ו... מסתגל פתאום, אני רואה את הדבר הזה. אבל זה מגניב, זה מאוד מגניב. אבל אני רואה... היה מגניב כאילו עוד יותר אם היו מוסיפים כאלה... כל מיני כאלה ויותר. נראה לי זה. לא, מרקוריור. היה כתוב פשוט בוויקי שזה דומה ל... דומה לקוורץ ו... ושזה יותר קטן. טניום... ממש... יש פה כאלה, איך אנחנו נחקור אותם. זה החוקר? כן, זה החוקר הזה. זה קצת עמוק כזה. ננסה... נרד רק... נראה לי נשתמש בו רק כדי לרדת ולעלות. בוא נראה מה יש כאן. מה אתה? מה זה? ווטר פילטר, מגניב. אולי ככה אפשר להכין מים כאילו עם מכונה במקום להכין את זה כל פעם. פאוור סל. וואו, יש פה מלא דגים שאני לא מכיר. טוב, המפלצת ההיא, לא יודע איפה היא, פשוט הלכה לה. כן, כן, הנה אני. אני נושם. בוא נרד. הוא קשה למצוא ליתיום. ליתיום. יש פה עוד אחד כזה. מה אתה? פאוור סל, אני צריך פאוור סל. למרות שאני לא יודע מה עושה הפאוור סל, אבל... אני כבר ב-67% איתו. אולי זה לא חכם מאוד לרדת עוד יותר. זה קטן, ליתיום! למה אני עולה לאט? לא, הנה אני עולה בסדר. טוב, מצאתי ליתיום, זה באמת קטן ומעצבן למצוא את זה. בוא נלך רק לכיוון הבית, שזה שם. אני רק ארד צמוד לאדמה, אני אלך לשם צמוד לאדמה. כדי שאני אולי אמצא עוד. וואו, לאט לאט. ליתיום, בוא נראה אם אני מוצא עוד. עוד לא הגענו לאדבנס מטיריאלס האלה.
שזה די מפחיד אותי. וגם? פליסיום! אוקיי, אוקיי. ברגע כאילו שקולטים את זה, אז פחות קשה למצוא. וואו, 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 רגע, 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 בלי דרופים, בלי דרופים. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. לא, לנשום. זה מצבן כל כך לנשום כל שנייה. לא. טוב, אני יורד. בוא נרד עם זה. נמצא עוד. יש פה מלא מהצמחים האדומים האלה. ופה לא נראה לי נמצא ליציום, קצת קשה לראות מה הולך כאן. הנה, אבנים, למה יש אבנים מרחפות? מה זה? כאילו, למה? טוב, זה כאילו אבנים נגד כוח משיכה, אני לא יודע. אנטיגרביטי סטון, משהו כזה, קוראים לזה בטח. איפה הם? נעלמו לי? קצת גליצ'י כרגע המשחק, הנה. הן כאילו נעלמות שאני מתרחק. זה מוזר. זה כמו האבן הזאת שיש לנו שם, עם הדברים האלה. אני יכול להזיז אותה? אה, אני יכול להזיז אותה. אבל אישית, עוף ממני. לא, איפה הבא? עוד פעם עם זה? יותר מדי אזהרות יש במשחק הזה. טוב, ננשום. ונלך לבית וננסה, אולי אני אמצא בדרך. זה הבייס שלי פה? זה, לא? אני אולי אמצא ככה את הדגה הזה שאני צריך. הנה, רואים את הבייס כזה דרך האבנים, הם עשו את זה כנראה בכוונה. אני צריך את הדגה הוא שמביא לי מים. דג בצורה של תחת. בתחת. וואו, וואו, וואו. איפה דג תחת? בבית פה, אני ליד, אין לי כל כך, אני אשמור את האנרגיה של הדבר הזה לתפוס את הדג. פה זה הפיצוצים. קשה למצוא את הדגים האלה אז. טוב, בוא, יש לי סל דפוסיט, אני פשוט אקח קצת קורל סמפל. אני אמור להיות מסודר עם זה. אני אקח 4. אני כל הזמן צריך להכין בטרי את הדבר הזה, זה מעצבן. טוב. נגר. לא בא לי. אוקיי. בשביל הבליץ ההוא. כן, אני צריך אוכל, אני צריך הכל. סול דפוסיט היה לי פה בזה. הנה, יש לי פה 2. ואני יכול להשיג עוד מלא, זה לא בעיה. הנה, אני יכול לעשות 2 כאלה נראה לי אפילו. הנה 2. ועכשיו אני אעשה עם זה מים. עכשיו בוא נבדוק, השני נתן לי 20 מים, 20%. בוא נראה כמה זה מביא לי. וגם נבשל איזה דג ככה. נבשל שתי דגים, אני אוכל שתי דגים. אני רק אבדוק אם הדג הזה מוריד לי צמא. כאילו, הוא מעלה לי. לא, זה מעלה לי. כאילו, מוריד לי, אני פחות צמא. זה מביא לי 40 והשני 20, זה יותר טוב. אני שתיתי את שתיהם בטעות. אבל זהו, אני כאילו, אין לי בעיות עכשיו. עכשיו, מה שאני צריך זה, אמרנו, את הרינפורסמנט האלה. רגע, אם כל אחד אני צריך ליסיום אחד, אז אני הולך להשתגע פה פשוט. בוא נראה, או שזה פשוט רינפורסמנט לכל הזה. אני מקווה שזה לכל הדבר הזה. אני נעשה אחד. מה? אני צריך ככה כאילו, אחד אחד לשים? אני מעדיף לשים חלון, כי חלון ראיתי הוא לא נשבר. נשים נגיד אחד פה ואחד פה. גם פה אני צריך. לא, עדיף לי לשים חלונות כבר בכל מקום. זה הרבה יותר נוח. בוא נראה. חלון, גלאס. גלאס עם קוורץ. וקוורץ יש לנו מלא, אפילו. אני צריך לחפש אותו, הוא פה ליד הבית. יאללה, יש לנו קוורץ. בוא נכין... רגע, לא. קודם אני צריך להכין את הגלאס. רגע, בוא ניקח עוד קוורץ. נכין הרבה גלאס. מקום באינבנטורי? כן. אכן יש. בוא ניקח עוד איזה שתי קוורץ ככה.
לשמור את הסוללה של הדבר האולה למקרה חירום, ואני צריך לנשום. הנה יש פה כבר על הדרך, כבר ננשום. אוקיי, אז כבר יש בתוך מערות גם, אולי יש פה עוד. לא ממש הסתכלתי, הייתי עסוק בלא למות. לא, אין שמה. יש פה עוד קוורץ. זה הדג ההוא. בוא, בוא אליי, בוא, בוא, בוא. דפק. בוא, תחת. תחת. דפק איך הוא זז, מה זה? בוא תחת. הנה, הנה הוא. מה זה, הוא זז מוזר. טוב, תפסתי אותו. אני יכול לגדל כאלה ואז יהיה לי מלא מים. זה אפשרות, לא? יש לי... אני יכול לעשות אקווריום. כאילו, אצלי בראש זה הגיוני, אני לא יודע. לפעמים מה שאצלי בראש הגיוני לא הגיוני במשחק. אני מבין שבזבזתי מלא טיטניום על הדבר הזה. או שאני אפרק את זה וזהו. מה באתי לעשות? גלאס. גלאס לחלונות בכל מקום. אבל נראה לי על חלונות אני לא יכול לשים את ה... מה אני עושה? אני לא יכול לשים את האלה, את ה... איך קוראים לזה? את המכשירים שאני צריך. אוקיי, יש לי שלוש... קוורץ יש לי? אני פה איזה... לא קוורץ, זה קלאס. יש לי פה עוד אחד קוורץ. יש לי אחד פה. ואני רוצה עוד אחד. לא, אין לי. טוב, בואו ננסה להסתדר עם מה שיש. נשים... טוב, גם זה יכול להתפנצ'ר, אני מבין. וגם זה. אוקיי, נגיד, אם אני עושה חלון פה... כאילו, זה סוג של צ'יט. אוקיי, אין לי, אני צריך עוד גלאס. רגע, בוא ניכנס רגע. בוא ננסה לתקן את זה ולא למות, כי אני הולך... אני צריך לנשום. וואו, לא, לא צריך. לנשום. אני צריך עוד סולר פאנלס כאלה. אוקיי, בוא נתקן פה. ככה זריז. וגם פה. וגם פה. אז רגע, אולי יש כאלה גם על חלונות. דריינינג סיסטמס, כן, אבל זה לא עושה, זה לא דריין כלום. למה זה לא דריינינג? רגע, אולי אני יכול לשים את הדלת ההיא שרציתי לבנות קודם בתוך ה... זה ולא מחוץ. נגיד אני צריך את הסיליקון ראבר הזה. את זה. ו... איפה ה... נעלם לי. הנה הוא. הוא עליי. ו... הנה זה. הנה יש לי טיטניום 2 וסיליקון ראבר 2. אני רוצה להיכנס ולשים פה, כי הדבר הזה... טוב, הנה זה מתחיל לרדת המים. אז אולי עם reinforcement אחת זה עושה לי לכל הבייס, כי אני לא רואה שזה נשבר עוד פעם. בוא נשים... או הנה אני יכול לשים פה, אוקיי. הנה אני שם פה. לא, רגע, עדיף לי. עדיף לי לא פה. מה אני עושה? עדיף לי... לשים את זה כאן. לא, זה לא נותן לי כאן. הנה, פה אני יכול. אני שם את זה פה. הופה. זה מגניב, יש לזה אנימציה והכל. ואני יכול להשאיר פתוח, ושאם זה מתפוצץ פה או משהו כזה... פאוור 50 מתוך 50, אוקיי, פאוור על עד הסוף. למה זה... כי זה חלון. אני צריך עוד גלאס. בשביל גלאס אני צריך עוד... בואו, אני לא רואה כלום. יש מנורות. טוב, אני אסיים את הגלאס הזה ואני אסיים את הפרק, כי כבר עשיתי מלא דברים. הנה, אני רואה מרחוק את הקוורץ. אני צריך רק אחד, אז ג'י ג'י. ניקח אותו. אז אני כנראה reinforcement ששמתי, זה עשה לי reinforcement לכל הבסיס. אני לא צריך להשקיע במלא כאלה.
מזל, כי זה יהיה מאוד מעצבן לעשות את זה. אוקיי, אז עכשיו אני אעשה ככה, אני אעשה גלאס, והיה לי עוד גלאס, זה אומר שאני יכול לעשות עוד חלון. לא, בעצם החלון התחלתי לעשות אותו, אני יכול לסיים את החלון. הנה זה, הופה. אוקיי, יש לי פה, פה רק אין לי כלום. לא, אבל זה בסיס מגניב, אהבתי, אני אוהב את הבסיס שלי. אני רק אני יכול לעשות כזה פונדיישן עם טיטניום, ראיתי תמונות של אנשים שעשו דברים מגניבים עם זה. אבל אני חייב לעשות את זה לפני שאני מסיים את הפרק. או, יש כל כך הרבה דברים מגניבים לעשות פה. הייתי עושה מצידי פרק של שעתיים, אבל אנשים אחרי זה צועקים עליי. טיטניום, יש לי טיטניום. רק איפה יש לי טיטניום? יש לי פה שתיים. יאללה, אחד. יש לי פה עוד ארבע. ויש לי הרבה טיטניום. עוד מעט נתחיל... נצטרך להתחיל לעשות עוד טיטניום. או, הנה אני יכול לשים פה נגיד. רגע. פה. זה קצת קשה, הנה. קשה לשלוט בזה. הופה. זה כאילו כזה מסמן, זה שטח שלי, אף אחד לא נכנס לפה. אני יכול להתחיל לשים פה. אני יכול לעשות, דרך אגב, רגע, לפני שאני מסיים את הפרק, שאני כל הזמן אומר את זה. אני צריך עוד טיטניום, בוא נראה אם יש לי מספיק. כי אני ראיתי שאפשר לשים כמה כאלה אחד על השני. טיטניום. לא, אין לי, מה? נגמר לי הטיטניום. ידעתי שזה יקרה יום אחד. צריך עוד שלוש. בוא נראה אם נצליח. בלי להתאמץ יותר מדי, למצוא חתיכת מתכת זרוקה. אני לא רואה כלום כלילה. טוב, אז נעשה את זה פרק הבא. בואו ניכנס רק פה, נשים את הפרק בתוך הזה. איזה יופי, איזה כיף להיות כאן. אפשר לנשום, אפשר הכל. וזה לא מתפנצ'ר לי. נעבור גם לפה, יש לנו את ה... את ה... זה זכוכית, מאוד יפה. הנה רואים את הזה. הנה הכוכב. טוב. התקדמנו הרבה הפרק, אני מקווה שנהנתם. אם אתם אוהבים את הסדרה תנו לייק, פולו בטוויץ', פולו בטוויטר. מי שלא נתן סאב, אני יודע שיש הרבה אנשים שרואים את הסרטונים ולא נותנים סאב, אז תיתנו סאב כדי לתמוך בערוץ. אז יאללה, מקווה שנהנתם, תנו לייק, פולו בטוויץ', פולו בטוויטר כמו שאמרתי, ויאללה, נתראה בפרק הבא של בוף. להתראות.